היי, טוב, אם נתקלת בסרטון הזה, סביר להניח שנרשמת להרצאה, אוטוטו אנחנו מתראות. אני כאן עושה סרטון קצר כדי להגיד שאם תכנים בנושא של מתבגרים, של ביטחון עצמי, של איך אני יכולה לעזור לו להירגע, לווסת את עצמו, של היחסים בדרך למתבגר שלך, דימוי יותר גבוה למתבגרים, בכלל, כאילו, כאימא למתבגרים, כן להתערב, לא להתערב, כמה להפעיל לחץ, אם התכנים האלה מעניינים אותך ורלוונטיים, אני מזמינה אותך להציץ בעמוד האינסטגרם שלי, אני מניחה שתמצאי הרבה דברים שדברו עלייך שם. אוטוטו אנחנו מתראות, ואם יש לך בינתיים איזושהי שאלה, את מוזמנת לכתוב לי. ביי יוש.